As soon as I got off the bus, I saw him looking at me. I looked back at him, thinking he would walk away. He didn't move and kept on looking at me hatefully. The ambushers, at least two of them, opened fire with submachine guns and threw grenades as the coach carried them. In Haifa, at least 15 are killed as a bus is blown apart. אני נורא הייתי נבעל בעצמי, הייתי מרגיש חיבה לאיש שבעצם רצח את חברתי ורצה לרצוח אותי. אתה לא שאלת אותי אם אני מחבבת אותו. כל הרעיון הזה שלי זה לשבור את המעגל הזה, הרי זה מעגל קסמים. אותו מפגע, שימות, שחוזל, נחמה, לא תהיה לי נחמה לעולם. שערה מטלטלה של מה שלי לא יחזירו. את יודעת מה זה 9 חודשים של הריון, את יודעת מה זה ללדת אותם, את יודעת מה זה לחבק אותם, את יודעת מה זה ללטף אותם. Thank you.